מה קורה אחרי, הכל בסדר? טוב אחי, כן, הכל טוב. תשמע, לפני שאנחנו מתחילים, יש לי שאלה אחת לשאול אותך. מה זה מוזיקה בשבילך? תשמע, מוזיקה בשבילי זה... זה פשוט הדרך הכי טובה שאני יכול לתקשר בו עם כל כך הרבה אנשים בו זמנית. כמו עוד אמצעי תקשורת מול מלא אנשים, ובעצם ככה אני רואה את המוזיקה. I'm here to spread love all over the world.